אוקופדו. הוא עוד לא אוכל. איזה קטע, זה משתין על הוא משתין על הבשר שלו. הוא רוצה לגרות את זה, לא מקובל. לא, הוא ההפך, הוא לא מה רוצה? עושה פיפי על האוכל. והוא יאכל את זה. הוא צריך רוטב. ילדים לא ללמוד, כן. לאוכל שלכם לא לעשות את זה. כן, זה לא אוכל. כל אחד בתבלינים שלו. Sobe a passarela, come lá em cima. Essa outra, dá a volta, desfila aqui com a carne. E ele provavelmente ele leva a carne sempre pra água. Vamos ver se ele vai fazer isso. Esse aqui vai ser. Essa vai passar por semana. כל מיני דברים, כל מיני... Hey.